9 בבוקר, אני כבר הגעתי לכאן, דיברתי עם המנהל של המקום אחרי שראינו סרטונים. כמו שאתה רואה, אפשר לראות פה את הכמות זבל שנשפחה פה. קרוב בין 100 ל-200 איש של תחלופה של אנשים, כל חצי שעה 10 אנשים באים, 10 אנשים הולכים. אשכרה לחפש לפשפש בתוך הזבל, נטו בשביל לעזור לבן אדם שלא מכירים ולא יודעים מי הוא ומה הוא. בסוף היום קיבלנו איזושהי פנייה שמשפחה שיש לה ילד קטן איבדה שתל מאוד יקר. כמובן שלא ידענו מתי בדיוק זה הלך לאיבוד. התחלנו לחפש כל צוות המנקים של הפארק, צוות ההחזקה. חיפש שעות על גבי שעות, לצערנו ללא הצלחה. בשעות הבוקר המוקדמות הושבנו צוות שישב בחדר בקרה ועבר על כל מצלמות הפארק. לאחר מספר שעות מצאנו משהו שהיה נדמה כאילו זה היה הכובע והשתל, שפכנו את כל תכולת הדחסנית. דיברתי עם האבא, שאלתי אותו איך זה נראה, אמרנו את התפילה של אמר רבי בנימין. בעניין של 3 דקות, אישי עשה איזה חיפוש, פתאום הוא מצא את הסרט של התינוקת, התמקדנו על המקום הזה, עניין של דקה אחת שאנחנו מחפשים, חופנים כזה את הזה, אופה, הרמנו את השתל. צוותים שלנו וצוותים של מתנדבים באו ובאמת חיפשו במשך שעות בשמש הקופחת, וברוך השם, לאחר הרבה שעות, השתל נמצא. כשמצאנו את השתל, היה צעקה גדולה, משהו מטורף, כאילו אתה רואה את האור בפנים של האבא, של האנשים, כאילו התרגשנו, כאילו זה אשכרה חלק שלנו, שזה היה עשי בטירוף. היה שמחה כזאת, זה היה מרגש, ראינו את האבא איך הוא היה מבסוט ושמח שירד מעליו. הבנתי, זה לא 40,000 שקל, זה הפרוצדורה להכין והזמן שהוא יהיה בלי. שמח שכולם יצאו מרוצים, ברוך השם. נסיים שבאמת אנחנו בתקופה מאוד מורכבת ומאוד חמה ובחופש. כמובן נאחל לכל עם ישראל חופשה מהנה והרבה זהירות.